נטה ידך לשמיים והיא חושך על ארץ מצרים. איתה במדרש שמות רבה י"ד. ומדוע הביא הקדוש ברוך הוא חושך במצרים? כי היו מישראל שהיו להם שררות במצרים ולא רוצים לצאת, ולכן הביא חושך באותם שלא רצו לצאת, מתו בימי החושך. אז למה הייתה מכת חושך במצרים? כיוון שהיו מבני ישראל 80% שהיה להם שררה במצרים והם לא רצו לצאת, ולכן הביא חושך ומתו במכת חושך כדי שלא יבחינו המצרים. יש להתבונן בעלו ראינו את גדלות כלל ישראל ואת כפיפותם לדעת גדולי הדור, וכשאמר הקדוש ברוך הוא למשה, מאמינים בני מאמינים הן, הלא על הכלל כולו נאמר, גם על אלה שמתו בימי החושך. ובוודאי לאחר שאמר משה את דבר השם, וראו את כל המכות שעשה השם במצרים, בוודאי נתחזקה יותר אמונתן, ואף הם רצו לצאת. ומדוע נענשו בעונש חמור כל כך, שמתו במצרים ולא זכו לצאת ממנה? כאן מגלים לנו חכמים זכרונם לברכה, לפי שהקדוש ברוך הוא בוחן לב וחוקר כליות, הבין וראה במעמקי נפשם שחסר להם הרצון העז לצאת ממצרים, מפני השררות שהיה להם שם. באמת הקדוש ברוך הוא משבח את ישראל על זה. זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, נחתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. זאת אומרת, עם ישראל היה מוכן לצאת ללא הבטחה, בלי הבטחת הכנסה, בארץ לא זרועה. בעינינו ראינו בעת המלחמה האחרונה, מלחמת העולם השנייה, שרבים מאחינו בני ישראל לא רצו לצאת ממקומם למרות כל הגזרות הרעות, כי עצם היציאה והנדודים קשים הם לאדם. אדם לא רוצה לשנות ממקומו, חן מקום על יושביו. הוא מובא בשם הגר"א, זיכרונו לברכה, לבאר מה שאנו אומרים בתפילת 18, משען ומבטח לצדיקים. כאשר השם רוצה שהצדיקים יבטחו בו, נותן להם קודם משען, מראה שאפשר לשען עליו, ועל ידי זה נותן כוח בצדיקים להגיע למידת הביטחון. וכן הייתה הנהגתו במצרים, כיוון שקשה לפתוח בשם יתברך ולצאת אל ארץ לא זרועה, נתן הקדוש ברוך הוא 12 חודש מכות במצרים, והרעם את ידו הגדולה כדי שיבטחו בו. ואלו אנשים שהיו להם שררות במצרים, הוקשה להם לצאת לנות במדבר, ומכיוון שמצא הקדוש ברוך הוא במעמקי ליבם את החסרון של השאיפה לצאת, לכן נענשו שלא ייצאו ממצרים ומתו במכת חושך. כשאין שאיפה עזה, מודדים לאדם מידה כנגד מידה, וזה דבר שחייב להיות יסוד גדול בכל מהלך חיינו ועבודתנו. כשאדם רוצה ללמוד 6 שעות,
באמת הוא רוצה ברצון עז, אפילו שקשה, הוא ילמד בקלות אחרי זה. כי ברצות האדם לזכות מעט הקדוש ברוך הוא, חייב להיות נתון בשאיפה עמוקה ועזה בכל ליבו ונפשו. יש לי קלטת נקראת רוצה, רוצה, רוצה. תשמעו. ורק באופן זה יזכה מעט הקדוש ברוך הוא. ואילו כאשר נחסרת מאיתו השאיפה והרצון, הוא לא יזכה. לכן תנאי ראשון לצאת ממצרים, השאיפה לצאת. ומכיוון שחסר אצלם שאיפה זו, לא זכו לכך. אתה לא רוצה, לא צריך. רוצה, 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 אז גם אני רוצה. אתה לא רוצה, לא צריך. גודל התשוקה נצרכת כדי לזכות. כמה הגודל של התשוקה? כמה צריך להשתוקק בשביל לזכות? יש לראות מחובת קורבן, מחובת אכילת קורבן פסח במצרים. מותניכם חגורים, נעליכם ברגליכם, ומקלכם בידכם, ואכלתם אותו בחיפזון. כן צריכה להיות התאווה והחפץ. האדם חייב להכין את עצמו לגאולה עד שלא יחסר לו במאומה. עומד וממתין ומצפה לרגע האות. וכשתגיע השעה זו, לא יעוקב אפילו לרגע נוסף. בכל שחסר לו במידת ההכנה הזאת, לא יזכה. כי דרכי שמיים הם מידה כנגד מידה, עד דקדוק כחוט השערה ממש. וכל שחסר לו השאיפה והרצון לזכות לעולם הבא, לא יזכה לזה כלל. איך אתה יודע אם אתה באמת שואף בתשוקה רבה לזכות לחיי העולם הבא? תשמעו דבר מדהים, מהמם, מבהיל על הרעיון. במדרש בשמות רבה, תוז, כתוב, פלס מוזני משפט לאדוני. בואו הראה מה בין משה לשמואל. שניהם נביאים. מה בין משה לשמואל? מי יותר גדול? משה. רבן של כל הנביאים. מה כתוב במדרש? משה היה נכנס אצל הקדוש ברוך הוא לשמוע הדיבור. משה היה נכנס אצל הקדוש ברוך הוא לשמוע הדיבור. ואצל משה ואצל שמואל היה הקדוש ברוך הוא בא אצלו. למה כן? אמר הקדוש ברוך הוא, בדין ובצדקה אני בא עם האדם. אני מדקדק עם כל אדם בדין ובצדקה, בצדק. משה היה יושב, ומי שיש לו דין, היה בא ונידון. אבל שמואל היה תורח בכל המדינה לשפוט, סובב והולך ממקום למקום. אמר הקדוש ברוך הוא, משה, שהיה יושב, יבוא אצלי לשמוע הדיבור. אבל שמואל שהיה הולך אצל ישראל, מחטט את רגליו, אני בא אצלו לקיים מה שנאמר, מוזני משפט לאדוני. וכך אומר אור החיים הקדוש, ארבע מעלות בצדיקים, הדרגה הגבוהה ביותר זה שמואל הנביא. שהיה הולך ומחזר בכל ערי ישראל ללמד אותם דרך ארץ. דרגה שנייה של צדיקים זה סנהדרין. אפילו שהם פוסקי הלכות ומורי הדורות, הם דרגה פחותה משל שמואל שהיה הולך ומזכה את הרבים בעצמו ממקום למקום.
לא כמו שהיום אומרים, אבל הוא לא פוסק. אבל הוא לא פוסק. כאילו המעלה האחרונה במעלות התורה זה פוסק. אז למי ידוע שמעלת המחזיר בתשובה גדולה לאין ערוך מזה. מה עוד שפוסקים יש הרבה, ומחזירים בתשובה מעט מאוד בכל הדורות. אז אם כן, מי שלמד קצת וראה מה זה מעלת מזכי הרבים, שאין קץ לסחרו, היה מבין. אבל אנשים שטחיים, הם מתפעלים רק ממה שהם שומעים, ולא ממה שלומדים. מכל מקום, רואים פה ששמואל, שהיה פחות בנבואה ממשה רבנו, אבל עצם זה שהוא היה הולך ומחטט רגליו ממקום למקום ללמד דרך ארץ, מעלתו גדולה ממשה בזה. ועל כן הקדוש ברוך הוא בא אצלו. בעוד שמשה היה יושב, אז השם אמר לו, תקום, תבוא אצלי. וזה נורא למעיין. זה בוודאי לא נמצא עוון בזה שמשה רבנו עליו השלום יושב והעם בא אצלו. פשוט המציאות הייתה כזאת, מצב ישראל במדבר היה, ואין מקום לסובב בכלל בעיירות לדון את ישראל, כי כולם סמוכים ועומדים לו אל מועד. אך כיוון שבמציאות חסר ההליכה לשפוט את העם, לכן לא זכה שהדיבור יבוא אליו. כך היא מידתו של הקדוש ברוך הוא, מידה כנגד מידה, ללא ויתור כלל. ומעטה פשוט, מדוע לא זכו חלק מבני ישראל לצאת ממצרים? וכיוון שחסרה להם התשוקה לצאת, לא ייתכן שיצאו ללא שאיפה זו. יש שאיפה, תצא. אין שאיפה, לא יוצא. וזה עלינו לדעת שכדי לזכות ליום שכולו טוב, ליום שכולו ארוך, שזה העולם הבא, האדם עומד על זה במשפט תמידי, כי האדם נידון בכל יום, ומשפטים רבים צפויים לו על כל יום. כדי לזכות, תלוי רק במידת גודל שאיפת האדם לזכות לזה. כמה אתה רוצה לזכות לעולם הבא? רוב בני אדם רוצים את חיי השעה, שפה יהיו ברווח, בשלווה, במנוחה. זה מה הם רוצים. כמה אנשים משקיעים לעולם הבא ביממה. בכל שאינו משתוקק לכך, ואינו מוכן להפקיר את תאוותיו הפרטיות כדי לזכות, לא יזכה במשפטו. כמו שראינו ביציאת מצרים, שלמרות אמונתם, מאמינים בני מאמינים, אך כיוון שחסר בעומק ליבם השאיפה לכך, לא יצאו ממצרים ומתו במכת חושך. השם יעיד עליהם שהם מאמינים בני מאמינים. והם ידעו שיש יכולת בקדוש ברוך הוא לפרנס אותם במדבר. והקדוש ברוך הוא עשה להם משען מלפני כן, והיכה את המצרים להראותם את כוחו. אבל היה להם שררות והם לא רצו לוותר על הג'ובים, על הכסף, על המעמד. אז ממילא כשאין שאיפה, השם אומר, אתה לא רוצה, אין צורך, תשאר פה. וככה מתו 80%. כ-12 מיליון יהודים בני ישראל מתו במצרים בגלל חוסר שאיפה. אנו עומדים ומצפים כל יום לגאולה שעתידה לבוא בביאת המשיח. מכל מקום לא נזכה לראות בביאתו אם לא נשאף ונרצה בזה בכל כוחות נפשנו. וכתב הסמק במצווה א', אנוכי אדוני אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים
כי מיציאת מצרים עלינו ללמוד בינה אפילו לגאולה העתידה, שהיא תהיה במתכונת ובמידת יציאת מצרים. כשם שאלו שלא ציפו באמת ליציאת מצרים, הם לא זכו לראותה, כך חס ושלום כל שלא יחכה באמת לימות המשיח, לא יזכה לראותם. אתם שומעים מה אומר? מי שלא לומד מהגאולה הראשונה, אז שידע שכך יהיה בגאולה האחרונה. הנגלתי אתכם אחרית כראשית. מי ששאף לגאולה ורצה לצאת, יצא, מי שלא מת. גם בגאולה הזאת עכשיו הנוכחית, מי שישאף ממש יגאל, מי שלא, לא נאמר את ההמשך. הדרך להגברת התאוות של העולם הבא בקרבו, איך מגבירים את התאווה לעולם הבא? הרי הכל תלוי בזה. איך מגבירים את התאווה של העולם הבא בקרבנו? צריך לעקור את תאוות העולם הזה מנפשנו. כי לא תתכן בלב האדם שתי תאוות אלו, כי הן מנוגדות. שעה שאתה מחובר לעולם הזה, אתה מנותק מהעולם הבא. שעה שאתה מחובר לעולם הבא, אתה מנותק מהעולם הזה. וכל אחד סותרת את חברתה. וכל שרצון ותאוות העולם הזה בו, לא נמצאת בקרבו שאיפה אמיתית ונכונה לעולם הבא. ורק לאחר עקירת רצון העולם הזה, ייתכן וישריש בקרבו השאיפה לעולם הבא. בקיצור, זאת העבודה. העבודה היא להתנתק כמה שיותר מאבלי העולם הזה, ולעסוק בתורה ומצוות תדיר בלא הפוגה. עם שאיפה עצומה לעלות, להתרומם, להתקדש, ולהשיג מעלות כל פעם יותר ויותר. אל תמדוד את עצמך כלפי אלה שמתחתיך. תמדוד את עצמך ביחס לאלה שמעליך. איתה במדרש בויקרא רבה למד בית, בזכות ארבעה דברים נגלו אבותינו ממצרים, שלא שינו את שמם ולא שינו את לשונם ובגדיהם, ואף על גב שהיו מאמינים בני מאמינים, ובזכות אמונתם לבד הוצרכו לגאל. אבל מלמדים אותנו חכמים זיכרונם לברכה שבזכות מעלות אלו יצאו ממצרים. מה הפירוש? עם ישראל בזכות האמונה יצאו ממצרים, שהיו מאמינים בני מאמינים, ועל זה הם היו ראויים לגאל. אבל בכל זאת מגלים לנו חכמים שבזכות המעלות האלה, ארבעה דברים שהם לא שינו, הם זכו לצאת. למה? אין הדברים שלמדנו. שהזכות לצאת מצרים ניתנה רק למי ששואף ומתאווה לצאת באמת ובתמים. גם אלה שמתו מכת חושך היו מאמינים בני מאמינים, והם לא יצאו. למה? כי לא היה להם את השאיפה, אמרנו, המספקת לצאת החוצה. אז למה בזכות ארבעה דברים נגאלו אלה שנגאלו 20%? כי הם הוכיחו שהם לא רוצים להתערב במצרים, הם לא מתחברים למצרים. כי הם לא שינו את שמם ולא לשונם ולא בגדיהם, לא רצו להתערות בהם. וזוהי ההוכחה לגודל השאיפה לצאת. מה אני אחליף את השם שלי למחמוד ומוחמד אם אני מתכוון לצאת? אז למה אני אחליף את השם? למה אני אחליף את הבגדים? למה אני אחליף את הלשון? למה אני אחליף? אני כל רגע מחכה מתי אני יוצא. אני לא רוצה להתקבע פה. זאת אומרת, אנחנו גרים בארץ נוכריה, לא רוצים להישאר כאן. אז מי שלא עושה שום שינוי, מראה שהוא נכון ודרוך בכל עת,
לצאת. ולכן נוחשקו להתדמות למצרים, השתדלו בכל כוחם להיות עם נבדל, והמתינו לביאתו של המושיע. והוא בא, הרועה הנאמן בגאלת ישראל. אם נמתין ככה, ולא נשנה את עצמנו לפי הרחוב, ולפי האופנה, ולפי השיגעון העולמי, ונתדבק בתורה, במצוות, כן, כן, ונתנתק מהזמרים הפסולים, ומכל השקרנים והרמאים הסובבים אותנו, ומכל הפוליטיקאים שמחפשים רק טובתם והנאתם, ולא דואגים לצורכי עמם, אם נתנתק מכל השטויות האלה, ונתמקד, יש לנו מספיק מה לעשות, יש עבודה רבה, יש תורה ומצוות וללמוד ולעשות חסדים וכו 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 ולגדל את הילדים ולחנך אותם ואת הנכדים וכן. וואה, משימה גדולה מאוד מאוד מאוד. אנשים מוצאים פנאי לשטויות והבלים, שומעים רדיו וטלוויזיה וכל מיני קשקושים. זה לא התפקיד, זה לא השאיפה, זה לא הרצון, זה עקירת השאיפה לביאת גואל צדק. זה לחיות בשררות הקיימת, נוח לנו, מתאים לנו, לא רוצים שינויים. ככה מפסידים את הגאולה ולא זוכים לה בסוף. רק מי שישאף באמת, רק מי, כמו שאמרו החכמים, מי שמתענה יזכה לראות בנחמת ציון. מה זה מתענה? כואב לו, חסר לו, הוא רוצה שיבנה בית המקדש, לכן הוא מתענה. אבל בן אדם שלא עושה כן, זאת אומרת, טוב לו במצב, עזוב אותי, ייבנה, לא ייבנה, אני אוכל, שותה, מבסוט, יש לי עבודה, יש לי זה, מה אתה רוצה ממני? זאת הנקודה. במכת חושך מתו רק אלה שלא היה להם מספיק שאיפה. זה היה מספיק שימותו. מכאן מוסר השכל לכל דבר שבחיינו. אם יש שאיפה חזקה ועזה, לכל דבר שאתה רוצה, בפרט ברוחניות, אתה תשיגה ותקבל סיוע מאת השם, כי השם מודד מידה כנגד מידה. ועד כמה תקבל? כמו ההפרש בין משה לשמואל. משה בלית ברירה לא הסתובב, כי אין ערי ישראל במדבר. עם כל זה אמר לו השם, אתה תקום, תבוא אצלי. אבל שמואל שהלך וכיתת את רגליו, הוא לא היה כמו הסנהדרין, ישב בירושלים, והמתין שיבואו לשאול שאלות. הוא קם ועזר לציבור להבין, להשכיל, בשביל לעורר אותם. אומר הקדוש ברוך הוא, אצל אחד כזה אני בא אצלו. גברא דמרא סייעא. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רוסו הקדוש ברוך הוא,